תשמעו סיפור ששמעתי השבוע. שבוע אחד הרב יזדי בירושלים, הראו לי סרטון ביום שלישי אחרי השיעור, ראיתי את זה. אתם חייבים לשמוע את הסיפור הזה, ותבינו מה זה נקרא. להיות נקי, אין מול המסך לא הדים. לפעמים יש לך בחורף הדים על המסך, על השמשה, אתה לא רואה. לפעמים יש אבק, לפעמים יש בוץ, לפעמים יש גשם חזק שמפריע לך לראות. ולפעמים יש רבותיי אחד שיש לו ראות זכה. כל חלק, אספקלריה המהירה, חלק, אין! וואו, איך כתוב שם? הראות מתבארת עם המגבים של בוש. וואו, יש היום מגבים מסיליקון. אלה המגבים של פעם עם הברזלים. אתה רואה מגב, שלג, עושה אחד כזה. איזה אור, שתבח שמולעד. מרן הרב עובדיה מספר, תקשיבו טוב רבותיי, הוא רצה להתחתן. והתעכב בשידוך שלו, והוא כל כך התפלל לשם שהוא רוצה להתחתן. תן להתחתן, זה אישה, זה בית, זה ילדים. עד שיום אחד ברוך השם הוא יוצא מישהי, והוא יוצא איתה לשידוכים והכל בסדר, ווואלה, קובעים, מתארסים, רוצים להתחתן. יום אחד היא פונה אליו ואומרת לו, תקשיב טוב, אל תחשוב שאתה יכול לעשות איתי מה שאתה רוצה. אני רואה שאתה לומד יותר מדי, וזה לא אני. אני רוצה גם להסתובב, ללכת, טיין. אז תראה, אני מתחתן איתך בתנאי שאחר חתונה, אתה הולך איתי כל שבוע, פעם שבוע לסרט. הרב עובדיה הולך לסרט. זה צריך לכתוב הלכות סרטים גם. מה הדין פה, מה הדין שם? להגיד רבי חנניה בסוף הסרט, לא להגיד רבי חנניה. לדעת איך מתחילים את הסרט, מה מברכים בתחילת הסרט, ברוך אתה השם, שגישה לנו צוות ציוונו. מה אומרים? איך נכנסים, צריך להשתחוות, לא צריך להשתחוות, מה הדינים? הרב עובדיה אומר, אני הולך לסרט, תגיד לי, זאת עם הדרובה. אני לומד תורה, סרטים. מה לכהן בבית הקברות? אבל אני רוצה להתחתן, אבל מה יהיה? אמר לגברת, תקשיב איתו. אני וסרטים, זה לא שייך. אני לא שם. מה פתאום, אני לא מוכן לה שידוך בטל. שידוך בטל, אני אראה לך מה זה. הלכה לבית הדין, תבעה אותו. אתה הבטחת לי, אתה מתחתן איתי, אתה מתחתן איתי. הדיינים אמרו שהרב צודק, אבל חייבו אותו לשלם לאישה הזאת 10 לירות, בזמנו זה היה כסף. תראו לעצמכם שהרב לא היה לו שקל, והרב היה עבד במיוחד בשביל זה כקורך ספרים. בשביל זה הלך לעבוד, זה היה תופר ספרים, פותח את הספר, קודח, תופר, מדביק. וכל שבוע, כל חודש הוא הצליח להחזיר ללירה. תראו לעצמכם שמשך 10 חודשים הוא מחזיר לאישה הזאת כסף על מה שהיא עוללה.